היום אני רוצה לספר לכם על איך הכל התחיל ביני לבין הרשתות החברתיות. מה בעצם קרה שם? אז לפני 15 שנה אני הייתי בעלת עסק, שיווקתי מוצרים פיזיים, הייתי בארצות הברית, היה לי אתר אינטרנט, שיווקתי לכל ארצות הברית וקנדה, והפייסבוק נפתח. הבנתי שזה הולך להיות game changer, ממש. לקחתי מישהי שתלמד אותי את כל מה שצריך לדעת בנושא הזה של שיווק בפייסבוק, ולמדתי, ובאמת בהתחלה הכל עבד יפה מאוד. לאחר מכן חזרתי לארץ, לפני 8 שנים פתחתי את העסק שלי בשיווק דיגיטלי, ובעצם בהתחלה גם המשכתי באותה שיטה של השיווק בפייסבוק. נכון, ידעתי עוד דברים כי למדתי את כל הקורס המלא, אבל עדיין המשכתי לשווק בפייסבוק. לפני כמה שנים התחלתי לראות ירידה הולכת וגדלה בתפוצות של הפוסטים, בתגובות, במעורבות, בכל הפרמטרים. והתחלתי להבין שאין מה לעשות, חייבים לחפש אפיק נוסף. האפיק הנוסף שנכנסתי אליו ולמדתי אותו לאט לאט זה האינסטגרם. והיום אני יכולה להגיד לך בביטחון מלא שסרטונים באינסטגרם זה בעצם כלי היחיד שיכול להביא אותך לחשיפה יפה של קהל חדש שלא עוקב אחרייך עדיין, וכמה שתהיה יותר מדויקת הוא יהיה גם מדויק יותר, מבלי להוציא שקל. ואם את עדיין לא יודעת לעשות את זה, אז הגיע הזמן ללמוד. סדנת אינסטגרם שתלמד אותך את כל מה שאת צריכה לדעת על שיווק באינסטגרם בקלות וביעילות. בלי לשבור את הראש, בלי להיות מתוסכלת. לילך ואני הולכות לעבוד איתך על זה, ותאמיני לי שאת תצאי מכאן עם חומרים ועם הבנה של השיטה.